אז אנחנו התאספנו כאן היום כולנו, כל המכובדים פה על ידי, כדי לערוך את ההגרלה של היריד המאוד מוצלח שעשינו ביחד עם חברת הטרש. השמות של כולם נמצאים פה בקהל. קובי. ואנחנו נגריל את הזוכה או הזוכה המאושר. יאללה, הימורים. מי זה? דוד, מה זה? דודיל. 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 התחדש דודיל. איך זה רשום דודיל? D-U-D-I-L. אנחנו נחפש אותו בזמן אמת. בוא נראה איזה דודיל. דודיל. בוא נראה מי יש לנו כאן. הנה דודי! איפה? הנה דודי! 2020! אה, 2020! ידוע מי זה דודי לשעה.